Okay. Hi, my name is Ilan Galilovic from Israel, doing to Fitter Israel, advanced man, test number 1. Okay, בוא נראה. The barbell, 20 kilos. רגע, איפה זה? הנה, אוקיי. 15 kilos. 15 kilos. With the same barbell. And the same barbell, 20 kilos. תראה פה. We have the box jump over. From down to top, 60s. רגע, שיראים טוב, סבבה. אוקיי. And about this barbell, I will show it in the end. The weights and the barbell in the end of the workout. That's it. And we can continue. אוקיי. אתם ביחד מסוכנות. תגידי גם אתה יותר כבר הזמן. 12. כן. נכון? 8 ועוד 4. תניח, אני אקח את זה. ואני צריכה לעמוד מאחורה, שאני לא אסתיר, אוקיי. מעולה. טוב, את דואגת לו למוזיקה? עד איפה אני יכול ללכת? עד איפה שהריידרס. יאללה, יש? אניטה, אצלך זה 10-9? טוב, מוכנה? מוכנה? 3, 4, גו. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו. יופי, 1, 2, פגז, 3. זהו, אתה לא מנסה? יש לך מלא זמן. אני בזמן הזה הולכת לשירותים. לא, איפה? סטופ. אתה אמור להיכנס ב2? 4? 4 שעות ברצף. 1.5. זה לא דקה מנוחה כמו שאמרת. יש לי דקה מנוחה. אחרי השעות דקות. יש לי שעות דקות. איך אתה יודע את האימון? אני לא אמורה לעשות אותו. הסביר לי, אבל הוא לא הסביר לו. אז תקשיבי, אני רוצה שאת תעמדי פה, תראי שהכל מצלם ואני אלך לתתו שם. מעולה. זה בול השעון שם. כן, אתה יכול... רואים? כן. כן? בעיקרון כן, רואים את הוולבולים, אז כן. אם אני עומד פה רואים? עד הריידרס. כולל הריידרס. לא אחרי. המוזיקה בסדר? כן, זה פשוט לעשות, כאילו, אין יותר מדי. האימון השני מגעיל. האימון השני מגעיל, אתם צריכים לצעוק עליו.
יאללה, תהיה מוכן. תעשה את זה הכי טוב. תגידי לי, את צריכה להגיד את הזמן, לא? זה אותו דבר. תגידי לי 10, 9. 10, 5, 2, 1. עכשיו. יופי. מעולה.
שתגיע ל-21. קדימה, קדימה. האדמה רותחת, יאללה. לא להיות שם הרבה זמן. יאללה. וואי, אם אתה מסיים את ה-21 זה טוב, יאללה, אבל עכשיו אתה לא יכול לנוע. נו, נו, נו. תשאיר את הזמן, נקדים, יאללה, קדימה. נו! 9, 10, 11. קדימה, קדימה, 12, נו. 13, נו! מוצאים את זה, מה עוד יש שם? קדימה. 19, נו! יאללה, מהר, קליני. נו, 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 עבר 5 שניות. יאללה, 7, נו, נו, נו. 7. יאללה, יאללה, אילן, זה עוד חצי דקה. כן, תסיים את זה, אילן, תסיים את זה. 11, נו, קדימה, אילן. נו, תסיים את זה! יאללה, 10 שניות, תעשה רצוף 10 שניות! רצוף, רצוף! מה אתה עושה? מה אתה עושה? כן. רגע, זה זז אימא'לה, מה זה הדבר הזה? אל תיגע, אל תוציא! אני לא מוציאה, אילן, תרגע, זה זז כל שנייה, אני חייבת להזיז את זה, כי אחרת זה לא יראו כלום. Listen, it's 111 kilo. 120 kilos. אוקיי, 50, רואים? רואים. 5 kilo. 10 kilos. 10 kilos. 20 kilos. צד שני. Other side. רגע. 20 kilos. רואים? סבבה.
5 kilo. 10 kilos. רגע, תן לי למצוא את ה-10, אוקיי. 10 kilos. רגע, לא רואים בגלל שהאור לא כזה טוב, רגע, אוקיי, סבבה. And 20 kilos. בוא נראה את זה שוב, את אלה. Now look at me. Look at me. 20 kilos. 15 kilos. איפה? Other side. הנה, רואים 15 פה. מה אתה רוצה למצוא? 15 kilos. And 20 kilos. The box is the same box. הנה, שם, ליד הבולבולים. Fuck my man. Wait, fuck me. 60. רגע. סבבה. My name Yeah. is Ilan Galilovic. Advanced man. Thank you very much. Test number 1.